אנחנו בבית הספר מאמינים בפתרון אישי לכל תלמיד ותלמידה, מתוך הכרה בשוני, בצרכים וביכולות התלמידים. הייחוד של בית הספר הוא בהיותו מרכז חינוך טכנולוגי, בו כל תלמיד יכול למצוא את תחום העניין שהוא מצטיין בו. כדי ליישם בבית הספר שלנו תפנית התפתחות אישית במעורבות חברתית קהילתית, בנינו מודל יחופי, ובמסגרתו תלמידים מוצאים מהפועל, מיזמים חברתיים יוצאי דופן, מדהימים, במסגרת תחומי הדעת, כדוגמת קיצור שיער וחשמל. וכך הם גם לומדים בדרך חווייתית, וגם מצויים את ערכי הנתינה, המעורבות החברתית, האכפתיות והרגישות כלשהם. כמובן שהכל בהובלת המורים המקצועיים ובעלי התפקידים הנוספים בבית הספר, והכל למען הקהילה. דרך הפעולה בה אנו מאוד מאמינים היא מתן מענה לכל תלמיד על פי היכולות שלו והכישורים שלו. כי אנחנו באמת בכל כוחנו מאמינים שכל תלמיד יכול להצליח. גם השמיים הם לא הגבול. יש לו את הכוחות והיכולת להצליח, להתמיד. ובלבד ששמים דגש על מענה רגשי וחברתי לצד קידום הצלחה והצטיינות לימודית.